למי מאיתנו זה לא קרה? מזמינים משלוח המבורגר עד הבית, ואין שום קשר בין התמונה נוטפת התיאבון שאנחנו רואים לבין מה שמקבלים בפועל. בארצות הברית זה אפילו מגיע לתביעות נגד הרשתות הגדולות, אז אנחנו החלטנו לבדוק את הרשתות הגדולות בישראל ולהשוות בין מה שרואים למה שאוכלים. אהלן, מקדונלדס. תודה רבה לך. תודה רבה. אפשר כאילו בתיאבון. תודה רבה לך. איף. ולתפארת מדינת ישראל. מלפפון חמוץ ועגבניה בתחתית של השקית. אוקיי. אתה יכול לתת פה שוט של הדבר הזה? אבל מי אני שישפוט? הבאתי שני פודיז שבאמת מבינים בעניינים האלה של מה אוכלים ומה רואים. אהלן נטע סלונים. שלום, שלום. אהלן גיל בוטקין. אהלן. נחליט שהקטגוריות שלנו הן הבשר, הקציצה, כלומר, הירקות והתוספות, הלחמניה, והתוצאה הסופית של מה שקיבלנו. נתחיל מהמקדונלדס. אוקיי, אז יש כאן הרבה מה להגיד. דבר ראשון, הקופסה מספיק גדולה בשביל שהלחמניה תהיה קצת יותר גבוהה ופחות מפוצ'רת, מאוחה. וההמבורגר, אם אנחנו מסתכלים על התמונה שראינו, פה הוא קצת אפרפר ועצוב. אפור-אפר. וגם הירקות שתופסים כזה נפח יפה בתמונה. שובים השופטים שלנו. אנחנו עוברים הלאה לבורגראנץ'. פשוט הוא הצליח לנזול מתחתית השקית. אנחנו לא יודעים מה קרה שם. הירקות ניסו לברוח. הירקות ניסו לברוח, להציל את עצמן. אז הלחמניה דווקא מאוד דומה ללחמניה בתמונה. ירקות? הם גם טיפה עצובים, במיוחד אם אתם מסתכלים בתמונה על הבצל שככה תופס גובה יפה ונפח כזה ונראה קריספי, וגם העגבניות נראות קצת עייפות, אבל נראה יותר טובה מקדונלדס. והקציצה עצמה? אז על הקציצה בא לנו קצת לפרגן לגודל שהוא חסר פרופורציה, אבל קיבלנו יותר בשר, ועם זאת היא עדיין לא בדיוק הדבר שציפינו. האחרון שלנו זה הברגר קינג. האמת שהלחמניה יפה. היא גם לא מאוחה והיא גם בצבע טוב. לגבי הקציצה אני רוצה להגיד משהו. כן. היא פלטה מארץ הפלטות, אבל מצד שני לא הבטיחו משהו אחר. נכון. גם בתמונה זה היה מאוד מאוד דומה. ומבין שלושת הקציצות היא נראית הכי מגרה. כן, היא יותר כהה, נכון, צבע יותר... אפילו החסה נראית פה יותר טוב, אבל עדיין אפשר להגיד שזה מה שקיבלנו. אם מסתכלים על התמונה, זה מין חסה מסובסלת כזאת. כן, זה... אני חושב שהם צריכים לקבל את הציון יחסית... לא. ולסיום, הציונים הסופיים שלנו הם. מקדונלדס מקבלים מאיתנו? 1.5. ברגר קינג? 2. ולא יאומן? לא יאומן כי יסופר. אבל בסופו של דבר, אחרי המשלוח... המותג הישראלי? המותג הישראלי מנצח במבחן הנראות מול מה שקיבלנו באמת, ומקבל מאיתנו... 2.5 נקודות, כן. אז בעצם יש לנו מנצח, אבל בואו, צריך עוד מילה על זה שהניצחון הזה הוא בנקודות והוא לא באמת. נכון מאוד. אני מקווה שהשליח של בורגראנץ' בסדר, כי נראה לי שהוא עבר איזה משהו בדרך. נטע וגיל, אתם לא הייתם אנשי בשורות היום. נבוא בפעם אחרת לשמח. ובכל זאת, היה כיף גדול אתכם, תודה רבה. תודה רבה.